הכוח, הגבורה בנפש, זה אנרגיה. כל אחד יש לו את האנרגיה שלו, הרמות השונות של האנרגיה. בכל מצב, כל מה שעושים בחיים, צריכים להשתמש בכוח, באנרגיה של הנפש. יותר מדי אנרגיה זה לא טוב, פחות מדי אנרגיה זה ודאי לא טוב. צריך ללמוד איך לנצח על מצבי האנרגיה שאנחנו משתמשים תוך כדי פעילות בחיים. יותר מדי אנרגיה במצב מסוים, הוא יכול לגרום למה שנקרא בקבלה שפירת כלים. לשבור את היכולת של הגוף להכיל וגם ליישם את הכוחות שלו, את ההוראות שהוא מקבל. גם חלילה יותר מדי כוח כלפי חוץ שיכול לשבור כלים בחוץ, לשבור את המקבלים, מי שרוצים שיקבל את האור והכוח שלנו. זה מאוד לא טוב. אבל גם פחות מדי אנרגיה, יותר מדי רגוע, יותר מדי שקט, יכול במצבים מסוימים גם כן לנטרל לגמרי את היכולת לבחון נכון, לדלדל את החיוניות שלנו בחיים. אז לא צריך לא יותר מדי אנרגיה ולא פחות מדי אנרגיה, צריך ללמוד איך לנצח על רמות האנרגיה.